כדי שאני אוכל לדעת את מי אני מעדיף, או את ישראל או את יובל דורה, הכנתי פה חידון שבודק מי מכיר אותי יותר טוב. מי חושב שהוא מכיר אותי יותר טוב? אני! אוקיי, ישראל, אתה חושב שאתה מכיר אותי? נו מה? יובל, אתה חושב שאתה מכיר אותי אתה, יובל? כמובן! אוקיי, סבבה. צ'אט, אנחנו מתחילים עם השאלה הראשונה, והשאלה היא כזאת. האם לדה כהן הייתה חברה אי פעם? איזו שאלה. כן, אני זוכר, כן, אני זוכר. העלית סרטון אוקיי, על זה. יובל דורה אומר שהיה לי חברה. אני לא ישראל, מספר. מה אתה אומר? שכן, גם אני אמרתי שכן. אני אמרתי ראשון שכן, הוא איתי. אחי, מי הייתה חברה שלי? אני זוכר, העלית סרטון. מה אמרתי, אחי? אחי, אתה יודע מי הייתה חברה שלי? אתה יודע מי הייתה חברה שלי? אחי, צ'אט... מי תיגע בך? אמא של ישראל! לא, היי, למה הוא לא מדבר על אמא שלך? יובל, אל תערב הורים. יובל, תכבד, אל תערב הורים. שקט. לא, אני אוקיי. מתנצל. רגע, אחי, אוקיי. אחי, מה התשובה שלכם לשאלה הזאת? הייתה. אחי, איפה ראית את זה, ישראל? אני ראיתי ביוטיוב. אחי, מי הייתה חברה שלי? אני לא מכיר אותה, אחי. אני ראיתי. באמת? כן. וואלה, אחי, שתיכם טעיתם. אני יודע, כי לא הייתה. אז למה טעית? עברתי עליך. מה היית, התשובה? אחי. שלא הייתה. למה אתה מדבר ככה, אבל? מה? אחי, תכבד. למה? מי תרצה אותך? אחי, למה אתה מדבר ככה? למה? כי אתה גם מכוער, אתה לא יודע לעשות כלום. ישראל! מה? דבר יפה. תכבד. אוקיי, בקש סליחה. סלחתי לך. טום טום טום. על כל... טום טום סעור, אחי, תבקש טה סליחה עכשיו, תבקש סליחה מול הלייב. חבר'ה, אני מתנצל בפניכם. תבקש סליחה. מבקש סליחה בפניכם. איך אתה רוצה שאני אבחר אותך? מה זאת אומרת? בתשובה הזאת, אחי, יובל דורה ניצח. לא! נכון! יובל דורה מכבד! לא! יובל דורה מכבד! לא! יובל דורה מכבד! כן? לא, לא מסתכל עליך. לא רוצה להסתכל עליך. תבקש סליחה. סליחה. אוקיי, עכשיו עונש על מה שעשית. לא. טרמפולינה על יובל דורה. טרמפולינה על יובל דורה, טרמפולינה על יובל דורה. יופי, ישראל. שכל מילים, פעם הבאה. אאו. אוקיי. שאלה הבאה, צ'אט. יובל, אתה פה? כמובן. אוקיי, סליחה, אחי, על הטרמפולינה. אוקיי, יובל דורה צדק. אוקיי. צ'אט, בואו נראה. אוקיי, מי יודע בין כמה אני, אחי? אני יודע. 23. מה? 23? אוקיי, כל אחד שיבחר את התשובה שלו. אני 22. 23. ישראל, מה אתה אומר בין כמה אני? 22. יובל, מה אתה אומר? 23. צ'אט, מה אתם אומרים? בין כמה אני? מי יודע בין כמה אני, אחי? מי יודע בין... מה, אחי? צ'אט, אחי, אני לא מאמין שאתם לא יודעים בין כמה אני, צ'אט. אני לא מאמין שאתם לא יודעים בין... תלחץ 22. מה התשובה שלך? 22. יובל דורה? 23. אוקיי, והתשובה הנכונה היא... אני בן 22. מה? ישראל אמן, צדק! לא מאמין. כל הכבוד ישראל. אוקיי, צ'אט, ישראל צדק. שאלה הבאה, לאיזה מקום דה כהן הכי אוהב לצאת, אחי? לאן אני הכי אוהב לצאת? אני יודע. לאן? למסעדה כמובן. אוקיי, יובל, מה אתה אומר? לא, אני יודע. אני רוצה. לאן יובל? עובד בכפר, בדוק עובד בכפר. אוקיי, ישראל, מה התשובה שלך? אתה בדרך כלל בימי שישי, אתה יוצא לנהוג בחוץ עם רייזר כזה. בשישי בצהריים. נכון, את זה אתה אוהב. אני אוהב לעשות את זה, נכון. נכון. אני אוהב לעשות את זה. אבל אני אוהב גם ללכת לאכול בעובד בכפר. נכון, אבל זה יותר נורא, זה טיול. האמת, לא. אני לא סגור על מה התשובה, אז אני אדלג על השאלה, כי אני לא יודע מה אני הכי אוהב, אחי. אני אוהב גם את זה וגם את זה, ואני אוהב עוד הרבה דברים. אוקיי? אז אני לא סגור על מה התשובה. אוקיי. אומייגאד, אחי, איזה שאלה. מה קבוצת כדורגל שאני, דה כהן, אוהד? וואו. מי יודע מה התשובה? וואי, אתם עושים לי בלאגן עם הצ'אט. מה התשובה, אחי? מה נראה לך? איזה קבוצת כדורגל אני אוהד? ביתר. אוקיי, אתה אומר ביתר. יובל, מה אתה אומר? אחי, גם אני רציתי להגיד. לא, אחי, מה אתה דפוק? מה התשובה שלך? אחי, גם אני אומר ביתר, מה? אחי, אני מפחד להגיד בלייב צ'אט. אוקיי, מה התשובה שלך, יובל? ביתר, אחי, גם אני חשבתי ביתר. התשובה שלך ביתר ושלך ישראל? ביתר. שתיכם אומרים שהקבוצה שאני הכי אוהד בכדורגל היא ביתר? כן. זה מה שאתם אומרים שהקבוצה שאני הכי אוהד? כן. אני חייב להגיד מה הקבוצה שאני הכי אוהד, אני חושב שזה עושה לי בלאגן בצ'אט עכשיו. יאללה, נו. אוקיי. הקבוצה שאני הכי אוהד בכדורגל, קודם כל, שתיכם טעיתם. מכבי תל אביב. שתיכם טעיתם, אחי. הפועל תל אביב. אני מכבד את ביתר, אבל זו לא הקבוצה שאני הכי אוהד. חיפה. חיפה, אחי- תל אביב, משהו? מה? צ'אט, מה אתם אומרים, אחי? צ'אט, מה אתם אומרים? לא מה הקבוצה יודע. שאני הכי אוהד בכדורגל? האמת שאני לא כל כך רואה כדורגל,
אבל אם להגיד את האמת, הקבוצה שאני הכי אוהד וגם הייתי במשחקים שלה, זה משפחתי, תכבד, זה משפחתי. בסדר? תכבד. זה לא רק אני, זה משפחתי, זה כאילו, אתה יודע, זה שושלת, זה... נו. אי אפשר להתווכח עם דורות עברו. נו. אוקיי? הקבוצה שאני הכי אוהד, זה הפועל ג'לג'וליה. חבר'ה, סתם. מכבי חיפה. רפורט חבר'ה לעידן. רפורט. איכס, מכבי חיפה. אחי, מה אני אעשה, אחי? אתה לא... אל תגיד לי, אחי, תכבד, אחי, אני מכבד את... הקופים. לא, אחי, לא, למה אתה מדבר ככה? תכבד. קופים. לא, אחי, אנחנו לא קופים, אתה נראה כמו בבור. אנחנו בשנת בצורת, פשוט, זה שנת... בצורת, תגידי מה אתה יוסף וכותב את הפסים, איזה בצורת. צ'אט, לא, אני לא באמת, צ'אט, רק הפועל, מכבי חיפה, זה צ'אט, רק בית"ר, הפועל, מכבי תל אביב, אני אוהד את כולם, תעשו לי סאב. ניצחונות תגיד. לא, אני אוהד ניצחונות, אני אוהד את אמא של ישראל. מה? עוד פעם לערב הורים, אבל מה, דיברנו על זה גם אחרי הלייב. טרמפולינה, טרמפולינה. תקשיב, אם עוד פעם אחת תעשה את הטרמפולינה, אני אכפף אותך, אני אהפוך אותך לטרמפולינה. אוקיי, אחי, דאבל מכבי תל אביב, דאבל הפועל, אני אוהד את כולם. אוקיי, מי החבר, וואו אחי, זו שאלה טובה. מי החבר הכי טוב של דה כהן? אני יודע. מה אחי, זה קל! זה קל אחי! מה, רגע, קודם כל ישראל, יובל, כן. בן אוהד, אני... מי החבר אחד הכי טוב? מי החבר הכי טוב שלי? וואלה אוהד. אוקיי. מה אחי, מה נסגר? מה אתה אומר, יובל? בן, אחי, בן, מה, אני גם רציתי להגיד אוהד, אבל מה, בן? אני, זה, בן, אחי. וואי אחי, בן חבר מאוד מאוד טוב שלי אחי, אבל עם אוהד אני שנים אחי, שנים אנחנו יוצרים תוכן אחי. ביחד. יותר, כן. ואוהד, לא אחי, גם בן הוא חבר מאוד מאוד טוב שלי, ומרצי אחי, וכולם, וחיים. ואני... אבל התשובה הנכונה אחי, זה אוהד אחי, אוהד החבר הכי טוב אחי. נכון. W אוהד. אוקיי, צ'אט, בחרתי את אוהד. אז ישראל צדקת! אוקיי, בואו נעבור לשאלה הבאה. מה הדבר שהכי מעצבן את דה כהן? אני יודע. ישראל הכי מעצבן אותך. כן. ישראל! כן, אני הכי מעצבן אותו. למה אתה הכי מעצבן אותי? לא אני, מי שמפעיל אותי. למה אתה הכי מעצבן אותי? למה? כי אני לא מדבר יפה לפעמים. אוקיי. יובל, מה אתה חושב שמי הכי מעצבן אותי בעולם? ישראל! וואלה, הוא צודק, אני אגיד לך את האמת. ישראל הכי מעצבן אותי בעולם, אחי. אז אני וסקאמרים. אני יותר. אתה נכון. לא, סקאמרים. אני יותר. נכון. אוקיי, ישראל. שאלה לדה כהן, מי יותר מצחיק? שאלה לדה כהן, מי יותר מצחיקול, יובל דורה או ישראל זוגלובק? נו מה? וואו, איזה שאלה וואו, קשה, אחי, אחי. אם אתה אומר ישראל זוגלובק, מבטיח לך לדבר איתי. אוקיי, צריך לבחור מי יותר מצחיק, ישראל או יובל דורה? בוא ניסע את הצ'אט. אחי, אני צריך לבחור את זה, אבל זה בחירה שלי. ואז לפי הצ'אט תדע. תשמע, אני חייב להגיד את האמת, שמבחינת מצחיק, יובל, כיף לעשות איתו לייבים, ויובל זה אח, אתה יודע, מפעם אחי. יופי, לא, אחי, אוקיי. יובל זה אח מפעם, ובאמת היה כיף הכי בעולם לעשות איתו לייבים, אבל מי הכי מצחיק? אני חושב שישראל יותר מצחיק מיובל. מה? וואו, אחי, אל תדבר איתי. וואי, מבטיח אל תדבר איתי. אבל יובל, אחי, מה אתה רוצה? אחי, ישראל הרבה... אחי, מבטיח אני רוצה ללכת מהשיחה הזאת. אם הייתי בשיחה, אמרנו, הייתי אחי. מביא לך דיסקונקט, ואז היית... לא, לא תדבר שלך! היי, תירגעו, אחי, תירגעו שתיכם. וואו, אחי, מבטיח אני הולך ולא חוזר, אחי, מה אתה לא, דפוק? תכבדו, תירגעו שתיכם. יופי, לך, אל תחזור. סבבה, אחי, אין לא, בעיה. תירגעו שתיכם. אין בבקשה. בעיה. שטop. אני לא חוזר ללייבים יותר, אחי, ביי. לא, יובל! אחי, למה אתה מוציא אותו עוד פעם, אחי? אני אעשה מה שאני רוצה. אחי, אתה יכול, אולי תעשה גם ליובל בובה כמו שלך? מי, אני או הוא? אתה תכין ליובל בובה כמו שלך. לא אני, ההוא. מי שעושה אותך. מה? מי שמפעיל אותך. אוקיי, יכין בובה ליובל כמו שלך. שד, הייתם רוצים שיהיה בובה כזאתי כמו ישראל ליובל דורה? לא, אל תעשה... שד, הייתם רוצים שיהיה אבל כזה זה לא- בתור יובל דורה? תכבד. תכבד! אוקיי. חייב לשחרר את האגודל שם. לא, את האגודל. שד, הייתם רוצים שיהיה? תוריד את האגודל קצת למטה. שד, הייתם רוצים שיהיה כזה? שד, הייתם רוצים שיהיה כזה דבר כמו ליובל דורה? מה? אני לא שומע. בוא לאוזן, אני... לא שומע. בוא. הנה האוזן, אני לא שומע. אלוהים ניקח אותך.
לא שומע. אלוהים ייקח. לא שומע. מה? אלוהים ייקח אותך. למה? למה? כן. למה? למה? שחרר את האגודל כבר! לשחרר את היד? את האגודל! את האגודה של מי לשחרר? אתה בסדר? פרקת לי את הצוואר. זה מה עשית. אוקיי, צ'אט. וואלה אחי, זה ממש מגניב. אתה יודע, אפשר גם לייצר בובה לצ'אט? ברור. של כי- מי אבל? שלהם. כן, בטח. שנראה כמוהם? כן. באמת אתה יודע לעשות את זה? לא אני, ההוא, נו. בעל הבית? בעל הבית יודע לעשות. בעל הבית? אוקיי, סבבה. אחי, אבל איפה יובל? יובל, יש לנו חידון, אנחנו צריכים לסיים אותו, יובל. יובל, אתה מפסיד לישראל. יובל, אתה מפסיד לישראל, יובל. אחי, אל תדבר איתי. יובל, אתה מפסיד לישראל, תכבד. אחי, אל תדבר איתי. אחי, מה לדבר איתי? אתה מפסיד לישראל. אחי, ישראל יותר מצחיק, מה אתה רוצה? זה אמיתי. אוקיי. אומייגאד, אחי, צ'אט, איזה שאלה. לאיזה מדינה דה כהן הכי זה חולם קל, לטוס? מה? אני מה רוצה אתם קודם. אוקיי, אני יובל יודעת דורה, לזרוע. דבר. דובאי, אחי, בטח דובאי, מה נסגר איתך? לדובאי? כן, דובאי. וואי, האמת שדובאי, אחי, זה מטורף. לא הייתי בדובאי אף פעם. אני יודע לאן אתה רוצה. מה המדינה שאני הכי רוצה לטוס אליה, ישראל? אתה הכי רוצה עכשיו, נו. ככה לטוס לארצות הברית ככה, ללכת לאיזה, לא יודע, שמה מיאמי, לוס אנג'לס, לס וגאס, שמה, כן. וואלה, האמת שהמדינה שאני הכי רוצה לטוס עליה... צ'אט, הייתי כבר בברזיל, אנשים חושבים בצ'אט ברזיל, הייתי כבר בברזיל. אבל המדינה שאני הכי רוצה לטוס אליה עכשיו, זה דובאי. יובל צדק, אחי. כמובן. יובל צדק. אחי, אני ממש רוצה לטוס לדובאי, ישראל. אני חושב שבישראל יהיה לי... שבדובאי כאילו יהיה לי ממש כיף. לא הייתי בדובאי אף פעם. צ'אט, מישהו בלייב היה בדובאי? כיף בדובאי, אחי? אני לא הייתי בדובאי. היית בדובאי? עדיף בארצות הברית. ארצות הברית עדיף על דובאי? באמת? וואלה, לא הייתי. צ'אט, אני חושב שהמדינה שהכי הייתי רוצה זה דובאי. יובל דור הצדוק! אוקיי. אח שלי, כמובן. מה הדבר שהכי מפחיד אותי? אני יודע. כן, ישראל, מה הדבר שהכי מפחיד אותי? בנות. אני לא מפחיד אחי, מבנות. בנות. אחי, אתה בנות לא בטח מפחידות שאתה אותי. בבנות. אחי, בנות? אחי, בנות לא מפחידות אותי, יובל. בנות, אחי, בנות. נשים, אחי, וומן. אוקיי, מה אתה חושב, ישראל? אני חושב כזה אריה גדול, מפחיד כזה ששואג על... אחי, אני נשאר עם התשובה שלי, בנות. אוקיי, הוא אומר אריה, אחי. מה זאת אומרת, אתה יכול להדגים לי לאיזה אריה אתה מדבר? כזה... זה אמור להפחיד מישהו? אחי, בוא תעשה להם מיהו, אחי, מה נסגר איתך? זה אמור להפחיד מישהו? לא, אותך לא. עידן. לא, אריה אמיתי, לא... האמת שאני מפחד מנחשים. שזה... זה חיה. נכון? ואני גם בחרתי חיה. אתה גם נחש. נכון. וואלה, היי! ישראל! היי! זה היה עכשיו עם הלשון, עשיתי עוקץ כזה. עקצת אותי? אני יכול גם לעקוץ אותך? עקשתי, נחש מקיש, לא עוקץ. עקשת אותי? עקשת? מה זה אומר עקשת? הקשת. הקשת. אותי? עכשיו? יש שיגידו שכן. אני יכול גם להקיש אותך? איזו שאלה. עקשתי את ישראל. let's go, צ'אט. אוקיי, וואלה אחי, נחשים הכי מפחיד אותי, שתיכם טעיתם אחי. אוקיי, וואו! וואו, אחי, איזה שאלה, ישראל! אוקיי, אם דה כהן נתקע על אי בודד, את מי הוא לוקח איתו? את יובל דורו או את ישראל? ישראל בא. אחי, תהיה גבר! אני תהיה גם... גבר, תגיד ישראל! תהיה גבר! וואו. אני אפליץ עליך! אני גם פיזי, אני גם מצחיק, אני גם יכול לעשות לך את העלולים, לבדר אותך ככה, לעשות לך זומבה וזה. אני מגניב, נו. וואלה, זה שאלה טובה. מדבר? אם אני נתקע על אי בודד, את מי לקחת? את יובל דורו או את ישראל? מה אתה עושה עם השמוק הזה? תשמע, יובל דורו יש לו voice changer. יובל, אני לא יודע, מה אתה חושב, יובל? בטח שאותי, אם אתה לא לוקח אותי, אתה מפסיד! וואלה, אני חושב שאני די מצטער, אחי, אבל אני אצטרך לקחת את ישראל. מה, אחי, וואו, מפתח אותי! אחי, ישראל יבריח ממני את החיות, ישראל נראה אל מכוער. תדבר איתי! כל פעם אתה, אחי, כל פעם אתה בוחר! בוא נסגר איתך, וואי, אחי, אל תדבר איתי! מבטיח, אבל- זה פעם שלישית! לא, עכשיו, אתה, תקשיב לי! פעם שלישית שאני יוצא מהשיחה הזאת, והפעם אני באמת לא חוזר, אתה יודע למה? לא, אתה מעליב אותי! אוקיי, אתה בחרתי מעליב בך, אותי.
יופי, יופי, יופי. אוקיי. אין בעיה, אני הולך. אוקיי, ביי. בחרתי בך אחי, בחרתי אני בך. הולך אז. לא, רגע אחי. אני אוקיי, הולך. אוקיי. רגע, בוא נעשה שוט שיש פה אחי. אוקיי, מי יודע, מה המאכל האהוב עליי? מאכל? טורטיה, אחי, קל, מה נזכר לך, טורטיה? בטח, מה, טורטיה עוף כזה עם רטבים. אני יודע שאתה אוהב מקסיקני עם רוטב שזיפים, עם מלא צ'יפס, עם... אחי, תכף עניתם את התשובה, האמת לא, שזה נכון, אני ממש אוהב כדורי טורטיה. פירה, זה לא נכון, כדורי פירה, וואו, אחי, רוטב יואו. שזיפים, איזה שאלה. טורטיה, עוף. אוקיי, רגע אחי, מגיע פה השאלה האחרונה וזו שאלה יחסית מאוד מאוד קשה. את מי אני מעדיף? את ישראל או את יובל דורה? איזה שאלה. אחי, אני לא יודע אם אני יכול לענות על זה בלייב, צ'אט. ברור מבטיח שאם תעונה על זה, לא נכון. אחי, כן אני לא יודע אם אני יכול לענות על זה. את מי אני מעדיף? את ישראל או את יובל דורה? אחי, זו שאלה קשה, ישראל. מה קשה? קשה יש... אני לא יכול לענות על זה, חבר'ה, תקשיבו. אני לא יכול... יובל, מה אתה חושב שאני צריך לבחור? בטח שוטי, אני יוצא לך משיחה אם אתה לא בוחר אותי. אוקיי, ישראל, מה אתה אומר? איזו שאלה? חבר'ה, תקשיבו, אוקיי, צ'אט, כל מי שרואה את הסרטון הזה, אני לא יכול לבחור או את ישראל או את יובל דורה. אני צריך את העזרה שלכם. תגיבו כאן למטה בתגובות את מי אתם מעדיפים אחת ולתמיד. ישראל, תגיד להם למה הם צריכים לבחור בך. חבר'ה, תבחרו בי כי אני הרבה יותר טוב מהשמו. מה? אוקיי, תעשה איזה פעלול אז תגיד, אחי. תעשה איזה פעלול שאתה עדיף. מה זה? מה? לזה אני קורא לי לשחות באוויר. אוקיי, יובל, תסביר למה הם מעדיפים, למה הם צריכים לבחור אותך. אחי, הם צריכים לבחור בי כי אני פשוט יותר מצחיק. או תשאיר להם שיר רגע, יובל. אין, כמו במבה ישראל, השנוזל בחנוזל, אמא שלו, דומה לסבמבה. זהו, אחי, סיימתי. זה אפילו לא חרוז. זה היה לא חרוז, אחי. וגם הוא מערב עם האור. הוא מערב עם האות, לא יפה. אחי, אוקיי, הוא עצבן צ'אט, אותי. תגיבו כאן למטה בתגובות, מי לדעתכם עדיף, ישראל או יובל דורה? התגובה עם הכי הרבה לייקים, זאת תהיה התגובה המנצחת. מה אתה חושב שזה יהיה? אני... לא, אחי, זה יהיה אני. זה יהיה יובל דורה. תגיבו למטה בתגובות, מה תנו זה? לייק ותירשמו לערוץ. זוז. כן, אני יכול לתת לשתיכם מכה משולבת חדשה. יובל דורה יאללה, וישראל אתה יכול למכה להפסיק עם משולבת המכות יום אחד? 3, 2, 1. וואו. הלך לי הסנטר, אני חייב לומר לך. ואת האמת שגם הסטאפ שלך קצת הלך. אני חושב שגם הסטאפ שלי עוד שנייה מתרסק, אבל אוקיי אחי, W.